מה אתה מחפש? חושב שמצאתי. באמת. חמוד. אני ושחר כבר לא ביחד. פעם אני לבד, פעם אתה לבד. לך יש דרכון? אני לא יודעת, תעזבי אותי בשקט. את יודעת מה? אני אעזוב אותך בשקט ולתמיד, ביי. לעיתונאים יש קומבינות, גברת. אם תתמידי איתי, תראי שזה ישתלם לך. לא תודה, אבל הטעות חוזרים פעם אחת. יש בבית הזה הרבה כסף. נמצא אותו, ונתחלק בו. יש אדוני, אותו יחסו משך שנה. זה לזמרים מתחילים. תן לי לעשות את זה. אני חייב לך. נראה אותך אומר לג'אולה להתראות. תמשיך לחלום, חביבי. יש ליד הלילה לשלוח שיר להרצן של ליאור נרקיס, אחרת ליאור לא עושה את זה, נו. עד כל חיי, את הרוח בכנפיי. אבל יש הוגי, יש כל פרש שלי, יש לי את זה. באנו לפה לבקש ממך טובה בעניין החסות. תשלמו הכל עד חודש הבא. לפעמים אני לא מבין אותך. לך יש בית מיותר ולי יש פסל מיותר. איזה צירוף מקרים? זה לטובתכם. אמא חלאס, אני לא צוחק איתך, תפתחי את הדלת עכשיו! בטח אצלכם המאפיות פתוחות בחג, לא? מה, אתה רוצה למכור פלאפל בפסח? כן. משוגע אתה, יזרקו עליך אבנים. חג שמח. חג שמח! איך אני יכול לעזור לכם, חבר'ה? מה, אתם פתוחים בחג? עוד איך פתוחים בחג. אנחנו ניתן לדתיים להכתיב לנו את החיים? מה, אבל אתה מתכוון למכור בפיתה מקמח מצה או משהו? לא, לא, אחי, קמח רגיל לחלוטין, אתה רואה? לא קרה לי כלום. יאללה, מה בשבילכם? חומוס, צ'יפ, סלט? תביא לי רק כל הבקבוק זכוכית. זהו, כל הזכוכית. כל הזכוכית. מה איתך? טוב. לא, בסדר, אין אלכוהול בזכוכית. לא רוצים אפילו חצי מנה, טעים. חבל. אבל אם כן תרצו חמץ, הגעתם למקום הנכון. חמץ רצית? להביא אל בואנה, אביר! אביר! הבן זונה, בואנה! בואנה, אני אלמד אותך לקח. רד למטה, אל תיתן לי לרדוף אחריך, זה יותר גרוע. רד למטה, תחטוף את מה שמגיע לך. רד! לא יורד, אתה תפוצצתי. למה עשית לה את זה על הבוקר? כי הוא חרא, אמן יפול לך הראש בשנה, אמן! סתמי, בכיינית. אבא, אני מנסה לחשל, אתה שתהיה קשוחה. אתה לא מחנך אותה כמו שצריך. איך תתמודד עם העולם שבחוץ אם היא בוכה מכל דבר? תראי אותו מנסה ללמד איך לחנך את הילדים שלי. רד למטה! רד, תחטוף את מה שמגיע לך! לא, לא יורד. 5 מכות, קבל 5 מכות, אני משחרר אותך. 1, 3, 2, אבל בתחת. עם הנעל. בלי הנעל. טוב, בסדר, בלי הנעל, רד. אבא! מה אתה מתמקח עם החרא הזה? על זה שקיללת אותי עכשיו, אין עסקה, לא יורד. הנה, אלבוק, אתה תחטוף את המכות שלך במוקדם או במאוחר. כן? וזה יבוא לך בהפתעה. בואי, גולי, בואי. בואי! אני רוצה שתבוא לעזור לי עם הלאפל. את המכות שלך אתה תחטוף. לא בא לי לעבוד בחופש שלי. לך. אתה שוכח שאתה חייב לי, אה? בזכותי אתה לא יושב עכשיו בכלא על ירי בנשק צבאי. אולי שאתה מגן עליי. ממי? מבבר? סגור. יופי. שים בגדים פעם אחת בחיים שלך. דברי. נו, אל תהיה עקשן. את באה לעזור לי או לא? אני לא יכולה, זה נגד כל מה שאני מאמינה בו. טוב. אז אם אני לא פותח, זה נגד כל מה שאני מאמין בו, סבבה?
חג חירות שמח. אז זאת אומרת, יש ברית על הבן של בניסטי. אז מה? קטיוש, אני צריך אותך פה, בשביל מה אני משלם לך? תגידי לי. אולר, גבר, איפה כולם? מי זה כולם? זה רק אני ואתה. מה רק אני ואתה? איפה ליאור? איזה ליאור? ליאור ונרקיס. תגיד לי, אתה עושה ממני צחוק או מה? אחי, אני לא עושה ממך צחוק, ליאור נרקיס לא יגיע. אבל זה דואט! דואט! צריך דו, יעני שניים. אי אפשר דואט בלי דו. אחי, אנחנו מקליטים אותך היום, ואז שולחים את זה לאולפן של ליאור נרקיס. סבבה? אתה רוצה להגיד לי שליאור לא יבוא היום. לא יודע, כנראה לא מסתדר לו. דבר עם הסוכנת שלך. מצאת על הזאתי. לא יודעת מה הולך במגירת גרביים שלהם. סתם מתלבשת יופי. טוב. זגורי, בוא נסיים פה ונלך הביתה. כמה עבודה. מזל שהוצאת אותי מהבית, אחרת היית קורס פה. יש פה מלא אנשים שלא שומרים את החג. פשוט מפחדים עכשיו שיראו אותם אוכלים פה. לדעתי, אלה שהרביצו לך וריססו רק יעלו את הכוח פעם בה. אני הייתי חושב טוב מאוד אם בא לי רגליים שבורות. אתה תלמד משהו. אל תהיה כמו אבא שלך פחדן. אם אתה מאמין במשהו, תילחם עליו. נו, בדיוק. אני מאמין שהרגליים שלי צריכות להישאר שלמות. אתה יודע, יש רק דבר אחד שאתה יכול לעשות כדי לשמור על העקרונות שלך. נו? תשלם כבר לצ'אק, גמישות זה חשוב בעסקים. אבל אבא כבר סגר איתו שישלם לו עד סוף החודש. עד סוף החודש לא שייך הפלאפל להגן עליו. אפילו אני יודע שפרוטקשן זה הגנה. ואנגלית שהיא מוגבלת ל-yes, no, בננה. שום דבר. אני, אתה והרובה הזה לבד נגן על המקום הזה. בוא נדייק, אתה והרובה הזה תגנו על המקום. אני לא מבין כלום. ארז הוא גאון. הוא נסיך. זה הגבר המושלם. בחירה מפתיעה, סבתא. דווקא הייתי נותן לך מישהו אחר. מי? לא יודע, קשוח כזה, מישהו קשוח כזה. זה בגלל שאתה מבול. ארז הוא קשוח. זה בגלל שיש לו משקפיים, אז אנשים חושבים שהוא לא קשוח. אבל הוא הכי קשוח בטלוויזיה. מכולם. אפשר להעביר ערוץ? לא. משעמם לך צילך. אתה יכול ללכת לשחק במפסל במקלחת. מה אתם עושים פה? שמרית, מה את עושה פה? אני באתי עם אבישי, חבר שלי, לעשות אינטימיות בתוך הבית. לעשות מה? למה את מגלה? נו, למה? הוא שאל. מה אתה רוצה שאני אעשה בחוץ? שלא תעשי בכלל! תסתמו כולכם. אתם קשורים לפסל הזה? אסור לנו לגלות. את רוצה שאני אתן לך אחת בתרמדיאל כי יפאווה? סבתא, זה אביה. הוא אמר לנו לא לגלות. אביתר? זה בדיוק כמו שאני חשדתי. איפה מצאת? לא עניינך, פרוצה! היי, אל תדבר עליה ככה, שמעת? מה מצאתם? כיסא. מה כיסא? לא אמרת מיליון שקל? דולר. לאבו הוא אמר שקל. אבא שלכם יודע מזה? הנה התשובה. היטלר כבר לקח את הכסף וברח, יא מעבול. הוא לא לקח כלום, אין לו את זה. באמת? ואולי הוא מצא את הכסף בלי זה ים דרוב. אתם יודעים משהו? אנחנו לא מגלים כרגע שום דבר. עושים אחוזים. בני חרא, 3 שנים אני מנקה לזקן את התחת, ואתם רוצים לקחת לי מהכסף? בס. אתם תקבלו 30% ותתחלקו בזה שניכם. אבל אתם מבררים לי טוב מאוד מה אבא שלכם יודע, ואם הוא עשה עם הכסף משהו. ברור? ברור. פינקורית. יופי. אתה יודע שבאר שבע היא מהערים אחוזי הפשיעה הנמוכים בארץ? בטח לא בזכותך. מה זה? לא באתי מוכן לדו-קרב. לא באתי לדו-קרב. למה ביקשת להיפגש לבד? למה הסכמת להיפגש לבד?
תוריד קצת שנראה את העיניים שלך. מה אתה רוצה? הגנה. מלאה. שלא יתקרבו אליי לעסק. לא עכשיו, לא בחג ולא אחרי החג. הנה הכסף. לא בעוד חודש, הנה, הכל. למה פה? זה לשנה. אנחנו כמו מדביר, אנחנו. תקפים לשנה. זה מספיק לי. חשבתי שיש לך עקרונות. אתה לא משלם. גמישות זה חשוב בעסקים. תודה. אתה יודע, הייתי בטוח שקראת לי לבוא לפה בשביל לדבר על ליזי. אם יש אהבה, אני מפנה את הדרך. ליזי היא אדם לעצמו. שתעשה מה שהיא רוצה. ומה אתה רוצה שהיא תרצה? את האמת? גבר ישר והגון. הנה, תראה המילה אל תירא. אפילו אני יודעת שאל תירא כותבים עם A ולא עם א'. אל תירא. חוץ מזה, מה קשור שהיה להם אקדחים? חשבתי זה, הם היו הכל עם מקלות. רוצה להתחרמן? ומזומנה. גו. רגע, שנייה רגע. אני לא נתתי לכם לישון בבית שלי בשביל שתעשו לי פה שוואו חוואו כל הלילה. אבל סבתא... אין שום סבתא. אתה רוצה לעשות חוואו? תלך לבית של אמא שלך. אי אפשר. אז תהיו בשקט. טוב, נהיה בשקט. לילה טוב, סבתא. לילה טוב. סבתא, באמת, את יכולה ללכת לישון, אנחנו נהיה בשקט. בגיל שלי כבר מפחדים להירדם, שתמיד יש סכנה שלא נקום. נראה לך שאני אסתכן פעמיים בלילה אחד. טוב, תודה על הארוחה. נדבר מחר? אני חושב שלא. אוקיי. את תעלומת, גברת אליזבת, שום דבר עלייך אני לא מצליח להבין. טוב, בסדר, רק הכרנו, אני לא... ויש דבר אחד שאותו אני רואה דרכך שקוף כמו מים. והוא? מה יש בזגורים האלה? אני עוד לא הצלחתי להבין. מה זה קשור? מכירה את זה שאת עושה מעשה טוב, אבל את כל הזמן מסתכלת את הצדדים לוודא שיש מי שראה שעשית אותו? אז ככה את איתי. וכל הזמן פוזלת הצידה לראות שהזגורי הוא מסתכל. טוב. בתולה או לא, נשיקה אחת מגיעה לי, גברת אליזבת. סיימת? בהצלחה. אם את רוצה עצה? כבר קראתי את המטריה המשפחתית של אלה. לא צריך לרדוף אחריהם. בסוף הם באים לבד. תודה רבה.
טוב. יש לך ריח טוב. גם לך. ממש, אני מסריח. למה? ריח של עבודה. ריח של יום, של אבא. אני אוהבת ריח כזה. אפשר לנסות לרכז את זה לבושם בשבילך, אם את ממש רוצה. אביאל דה טואלט. בדיוק. סיפר לך שפגשתי אותו היום? למה פגשת אותו? פרוטקשן. אין זונה. אבל כבר לא הייתה לי ברירה. אתה יודע, צריך שמישהו ישמור על הלאפל והמשטרה לא עושה שום דבר. הולך טוב? טפו טפו טפו. טפו טפו טפו. לא, מגיעים לקוחות, את יודעת. מסתבר שיש הרבה אנשים בבאר שבע שלא שומרים כשרות. לא מגיע להם לאכול. אבל זה מכאיב לאמא שלך. בסדר, לא אכפת לי. אני במשימה, לא? החזיר עטרה ליושנה? ואני ממש מודאגת, אביאל. את מבינה? היא לא באה לדבר איתי ישירות. כל דבר היא עושה בנחמדות הכאילו טובת לב הזאת שלה. יותר תחמנית מאבא שלי. אני סך הכל מנסה לעזור. אבל למה את מתערבת? בצד של מי את? מה זה בצד של מי את? מה זה מלחמה? את חושבת שהיא צודקת? אין כאן עניין של צדק. אתה מנסה להוכיח לאמא שלך שהאמונה שלה היא שטות, ואמונה אי אפשר למדוד בעובדות, נקודה. היא רוצה שנפתח את הלאפל, אני בא לפתוח אותו, היא לא רוצה שנפתח אותו בפסח. אני בא לדבר איתה על זה, וכל טיעון שלה מסתיים בברוך השם, נסתרות דרכי השם. אז כוסמק, יודעת מה? כן, אבל אתה יודע... וגם את קצת ככה, ליזי, להגיד לך את האמת. עם כל הוודו הזה שלך. תשמעי, אני ממש מסריח, אני חייב להתקלח. בחורות, איך אתה? לא משהו. לא משהו עם בחורות. איך אתה בלימודים? לא תשאל שאלות, לא תשמע שקרים. תשאר פה. מה הם רוצים? מה? כן, מה? כל הכבוד, ילד. כל הכבוד. אנחנו מהאופוזיציה החילונית בעיר, אנחנו כבר 6 שנים מנסים לחולל פה שינוי ובאנו לתמוך. תודה. עשינו לך פרסום מסיבי גם היום וגם אתמול בכל העיתונים שלנו. ובאתר אינטרנט, לידור עיתון. אתם שמאלנים? פיר. בעיתון, אה? יפה. בכיף. מנה פלאפל? יאללה. טוב לגלות אתכם. איזה יופי. סתרנו, אבל יצאנו. אתם לא נראים. תודה. בלי להיות גזעני, כן? לא, תודה. אתה יודע, לא, סתם. אבל למה שצ'או הרציל אותה המרגן שלי? הוא רואה בך כישרון ענק והוא יודע לזהות השקעה חכמה כשצריך. בגלל זה צ'או זה צ'או, סמוך עליו. אבל כבר יש להם מרגנית. תקדם מהפרובינציה, אבי, היום קוראים לזה מנהל אישי, נכון? ואם אני מבין נכון ממה ששמעתי, היא לא עושה את העבודה שלה מי יודע כמה, אני צודק? כן, היא קצת מתרשלת, למה היא חד-הורית אבל אני איתה מהעם הראשון שלי, אתה מבין? תראה כמה התקדמת מאז, מה זה... כמה זמן אתה מופיע? 6-7 שנים? פחות או יותר. אז מה הרווחת ממנו שאתה חייב לה כזאת נאמנות? אני לא מבין. תקשיב, זמר מזרחי זה כמו כדורגלן. אם אתה לא שואב את המקסימום משנות הזוהר שלך, אתה יכול למצוא את עצמך אחרי זה עני, מיותר, צעירים ויפים לך, גונבים לך את כל התהילה. אבי, הזמן הזה עכשיו זאת הפרה שלך. תחלוב ממנה כמה שאפשר לפני שהיא הולכת לשחיטה. מה את שם מציע? את הקשרים שלו, את האנשים שהוא מכיר. את החוטים שרק הוא יודע למשוך בהם. מה שמה, קאטי, איך אתה קורא לה? קטיושה, מה היא מציעה לך? נאמנות, חד משמעיות, בלי סיבוני שכל. והכי חשוב, כשאני איתה, אני לא צריך לראות את הפרצוף שלך כל הזמן. חמוד אתה. מה, כמה אחוזים אתה משלם לה? 15. אנחנו לוקחים 20. איזה מין מיקור זה? אתה תיקח לי יותר כסף ואני אמור להסכים? אבי, אתה תקבל פי 8 ממה שאתה מקבל היום. אש השנה זה כלום, זה רק ההתחלה. זוהר על הדשא, התימניאדה באילת, קיסריה, נוקיה, ניצנים, מחרמן אותך, אחי? וואלה, מחרמן. אז בוא נעשה. חכה רגע, חכה שנייה. מה אתה חושב על השיר? אני באופן אישי, אני פחות מתחבר למוזיקה הזאת, אבל... רד לחוף, רד.
הלו, פאפס. כן, נהיה במימונה. טוב, בסדר. אבל תביאו הגברה משהו, אני לא רוצה להשאיר ככה על פרש בסלון. מה מאיפה? לא יודע, מיקרופון, משהו. יאללה, ביי. מה, מימונה? מימונה. מה, אנחנו מוזמנים כאלה? בוא נא גבר, בוא בחור, ותיקח איזה כדור. תודה רבה. בואי גברת שמנמנה, ותאכלי איזה מנה. למה אתה מעליב את הלקוחות? למה? זו המילה היחידה שמתחרזת עם מנה. סליחה. זה בסדר, עזוב את הילד, אני מרגישה גם ככה כמו כדור פילאטיס, חודש שמיני. יהיה במזל. תודה, תודה רבה. אחרי שתמליטי אותו, נעשה לו שיעורי כדורגל אם תרצי. זאת בת. אני אעשה לה שיעורים אחרים. מה, מחכים רק לי? וואלכ, סטאר או לא סטאר? 26 דקות איחור. באתי בקו 6, מה אני אעשה? 8 שעות סיבוב הוא עושה. לא היה לי כסף למונית. מה זה החולצה הזאת? מה? לפני חודש קניתי אותה בתל אביב. מודרנית משהו, אהבת? אתה יודע מה כתוב עליה? לא, איפה אני יודע? עשיתי נגד יחידה אחת. זו חולצה של הומואים. של גייזרים? חברים, מה קורה? אנחנו באיחור. אהלן, בואו, אני מוכן, מה? צהריים טובים, אח שנעים מאוד, מצטער עלייך, הורא לי פאנצ'ר בג'יפ. איזה כבוד, ליאור נרקיס הגדול. כבוד הוא שלי. אתה... איזה שנה? לכבודי. אתה קצת צרוד, לא? קצת צרוד לנו, לא? ישנת טוב בלילה, מותק? לא, האמת שאני קצת צרוד, אני באמת מרגיש משהו בגרון. תשמעו, אתם לא בראש, אחי, אפשר לקרוא צילום אחר או משהו, מה אתה אומר? תשמעו, אני זורם, אחי. אין מצב, ליאור מופיע בחגיגות של המימונה. בגלל זה קבענו להיום. אם זה לא היום, אז זה כבר צריך לעשות במרכז. מקסימום, קפוץ היום לסטודיו, נשתה משהו. לחזן קצת. חזן, אני בסטודיו? וואלה, בכיף, אחי, למה לא? אני אשמח לחזן. עכשיו, מה זה לחזן, אחי? מה זה לחזן, הוא שואל אותי. חזן זה משהו שגברים עושים ביחד. אתה יודע איזה כוח זה ייתן לך בזה של שמה? לא שיש לי בהם, זה בן אדם, אני אומר, כאילו, הכל סבבה, בן אדם, אני אומר איש באמונתו יחיה. בטח בגלל החולצה חשבתם שאני לא בקטע. זאת אומרת, אני לא נגד, אני בעד התנסיעות בחיים. כאילו, אם לא תואמים, אז לא יודעים, אתה מבין, אחי? לא, זה בסדר, אל תדאג, אני בכיף יבוא, אח שלי. תשמע, לא יודע אם לחזן. זאת אומרת, תשמע, אני אגיד לך את האמת, גם לי פעם היה קטע עם חבר שלי, גיגי. שהיינו בני 17, היינו שיכורים, היינו הפוכים, מתים, מחוקים. כמו בשיר של ג'ו אמר, עוד כוסית אחת טעמתי. אתה מכיר את השיר? אז היו העניינים, שיקות וזה, לא מציצות. איפה אתה הולך? הלך רחוק. מה קרה? מה עשיתי? לחזן זה ללעוס גת, אידיוט. זה סלנג של תימנים. מה, אתם תימנים? קצת. תשמע, עזוב, זה לא מתאים. עזוב, זה לא שלו במקום, אח שלי, מה? כל הסיפור פה. האדם גם מאחר, גם בצרות. ליאור יש לו מטרה אחת, לקדם אמנים צעירים. בשביל זה אנחנו פה. ליאור, עזוב, זה לא מתאים, עזוב. מה לא מתאים? עצור רגע, מה לא מתאים? ליאור, נשבע לך באבא שלי, אני זמר מבטיח שמקיים, נשבע לך. אבא שלי קיבל את כפל אתמול בלילה, בגלל זה איחרתי. שוכב בסורוקה, כולו גמור, תגיד לו, צ'או, תגיד לו. נו, תגיד לו כבר, נו! אבא שלו חטף. קודם כל שיהיה בריא, מה שלמה עכשיו? לא טוב. לא טוב בכלל, הרופאים אומרים שהוא לא יצא מזה. נראה לי עד עכשיו הוא מת כבר. אני מצטער לשמוע, איך קוראים לאבא? אלברט. בבר זגורי. בבר זגורי? בבר זגורי... רופא, חולה, עמו ישראל. אמן. לא מצטער כפרה על הפדיחה מקודם, אין לי בעיה עם תימנים או משהו, אחי. הכי חשוב שבבר יהיה בריא. בוא נזרום, בוא נשיר, בוא נעשה קצת טוב לנשמה, בוא. אין דבר שאני רוצה יותר, באמא שלי, ליאור. בוא. אתה צריך איזה חימום לפני? אני חימום. 3 הטקים הראשונים זה החימום שלי. בוא, אח שלי, בוא נראה לך מה זה זמר, בוא. וזה כנראה גם בגלל ההורמונים. ואת? ואני מצטערת. מה אמרת? אני מצטערת. לא שומעים. אני מצטערת. אני מצטערת, ויק, את החברה הכי טובה שלי, אני לא אוותר עלייך בחיים. ואנחנו טסות למיטאפ, כן? כן. תגידי את זה. ואנחנו טסות למיטאפ. רוצה דרקון?
עוד לא. אני אעשה את זה דבר ראשון אחרי חול המועד. קודם שאני אגרד את הדבר הזה מהבטן שלי, כי ככה אני לא תסביק. איך לא ניגשת אליי ישר דבר ראשון כשגילית את זה? ככה חינכתי אותך? התביישתי. מה יש לך להתבייש? את עושה סקס ושהגוף שלך פורה? טוב, עכשיו את רוצה להקשיב לוויקי, שאת רוצה לעלות למעבולה למעלה, שתעשה לך עוד כישופי בטן? אני מקשיבה. הלכת לרופא? לא. איך לא? בוא'נה, עד היום את היית חכמה מבין שתינו. היום מתגלית כסתומה. מחר בבוקר את הולכת ישר לרופא, הוא כבר יגיד לך מה לעשות. ואם רוצים לעשות ביי ביי לדבר שבבטן... ורוצים לעשות ביי ביי לדבר שבבטן, ויק? אז יש ועדה רפואית. שצריכה לאשר לך את ההליך. מה ועדה? מה זה קיבוץ? הכי טוב שתלכי עם דודו. אין, הוא לא עונה לי. מהבוקר אני מתקשרת אליו. פעם ראשונה ב6 שנים שהוא מסנן אותי. את קולטת, ויק? אין, את חייבת ללכת עם גבר, שיגיד שהוא אבא, ושאתם ביחד החלטתם שאתם לא יכולים לגדל את אל תגידי תינוק. אז אם האקס לא בא, תקחי את האקס. מה, המשיך ביניכם משהו מאז האופרה? שכבנו. אתמול בלילה. די. אין, את כמו סלסטה, את מחמיצים פרק אחד, היא כבר שכבה עם חציר, נכנסה להיריון, ועוד מעט תגלי שאבא שלך הוא אחיך תאום. נו, אז מה הבעיה? שהוא יבוא איתך. הוא לא יודע בכלל שאני בהיריון. בכל מקרה, אני לא רוצה לראות אותו יותר. די, זאת הייתה טעות, אני לא חוזרת לשם. בסדר, איך אני רואה אותך עוד יומיים, מחפשת איזה תירוץ עלוב לדבר איתו, רק כדי לרכוב עליו שוב לפני שיטוס. מה, חסרות סיבות לדבר כדי לשכב? פעם אחת הבאתי את ניסו כדי שיחליף לי נורה. לא, את טועה לגמרי, זה סיפור גמור, אחותי. מה, איך השאלה? נו, ויק, אני צריכה שתעזרי לי. תבקשי מאחיך. מי? מאהובי, אביתר. אביתר? כן. תכלס אביתר יבוא. וואנה, אתה יודע על השירה? אני יודע, תשמע, אקסום לא ילך, נחזור לאלומיניום. מה אתה אומר, יש אישור? תשמע, יש לך עוד כמה דברים לעבוד עליהם, אבל כמו שהמורה לחינוך מילי בכיתה ג' אמרה לי, יש לי גדול פוטנציאל. אתה, יש לך חוש הומור, וזה טוב מאוד. אבי, אתה בדרך. תודה, נשמה, תודה. אתה בכיוון, אחי. תודה, אחי. ליאור, אנחנו חייבים לזוז, אחי. יאללה, זזנו. ביי, אח שלי, תראה. תגיד, איך זה להיות חברה של ליאור הגדול? אני אשתו. וואלה. נו? צדקת, השיר הזה יכול להיות להיט שואו. והילד? הילד, לא זמר גדול, וזה עוד מחמאה. לא, זמר גדול, אבל יש לו כריזמה, ויש לו יכולות, והוא רוצה, ויש בו נשמה טובה. גם אני הייתי בוסר בהתחלה. אתה יודע, עובדים על זה, מתאמנים. בהצלחה בהופעה, אחים שלי. תודה אם רבה. אתם מקבלים איזה פחד במו משהו, תעשו טלפון לזגור, אני דקה שם, מה ליאור? תמסור דש לאבא בבר. החלמה מהירה. אני אמסור לו, אין לי בעיה, אח שלי, אמסור לו. תודה כפרה, ביי, אח שלי, תראה את כל טוב. ביי, ביי. ליאור, אפשר תמונה כפרה, שיאמינו לי. כן, אחי, בטח, למה לא? אח שלי, אנחנו כבר חייבים לזוז. לא נורא, גינה, תמונה אחת. צלם. צלם, נו. צלם כבר, נו. יש. עוד אחת. אבי, אני חייב לזוז, נשמה, עוד יומיים נתראים. ליאור, אחרונה כפרה, בשבילי, תכבד. אח שלי, מה הקטע? אתם עוד יומיים נפגשים? אחרונה. יאללה, צ'או, נו. איזה אח, אתה אוהב אותך, אחוז שרמוטה, יאללה, ליאור. אבי, ביי מותק. ביי כפרה, להתראות. אוהב אתכם, אחוז שרמוטה. איזה קטעים, תאמין לי. עשית את הפדיחה, קח חתיכת מטומטם פרובינציאלי. מה זה חוש שרמוטה? אתה בשוק, ופעם אחרונה שהם משקר בשבילך. מה אני עשיתי? מה עשיתי? אוקיי, שלא יעלו לך עכשיו רעיונות לא לעניין עכשיו. אני באתי לפה בעניין הזה, בשביל זה באתי. כן, כמובן. מה כן, כמובן. ותמחוק את החיוך הזה. טוב, בסדר, סבבה. אם בשביל זה באת, אין בעיה. אני אדבר עם העורך שלי, שידבר עם איזה מישהו ממשרד הפנים, יסדרו לך דרכון כבר בשבוע הבא. למרות שחול המועד? גם עם הכיפור. יופי, אז... תודה. בכיף. אז ביי. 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 אם לא תחזיק אותי, אני באמת אלך.
אביאל בן ויויאן, חזור על חיי, חזור על ליבי, ושכח לי כל אישה אחרת. חזור על חיי, חזור על ליבי, ושכח לי כל אישה אחרת. חזור על חיי, חזור על ליבי, ושכח לי כל אישה אחרת. חזור על חיי, חזור על ליבי, ושכח לי כל אישה אחרת. חזור על חיי, חזור על ליבי, ושכח לי כל אישה אחרת. אביאל בן ויויאן, חזור על חיי, חזור על ליבי, ושכח לי כל אישה אחרת.